בשפת אמת, פרשת אחרי מות ערב טוב. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. בקרבתם. ובפרשת השבוע שמיני למדנו בקרובי קדש. ברטט בדחילו ורחימו אפשר לגשת למותם של שני בני אהרון. מה זה היה? קידוש השם? או שמא נראה בזה אש זרה? מה מהות המתואר בתורה? בהמשך אנחנו נקרא באותה פרשה, ויאמר השם למשה, דבר אל אהרון אחיך, אל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת, אשר על הארון ולא ימות, כי בענן אראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בפר בן בקר לחטאת ואיל לעולם. נזכיר את מה שלמדנו בפרשת שמיני. ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו ויתנו בהן אש וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם. זו הייתה פרשת המשכן, הקמת המשכן, שמה שקדם לה מותם של בני אהרון. אז מה זה? וכמובן שכל אחד מכם יכול לטור בין המפרשים והוא ימצא היבטים אלו או אחרים. וכמעט בוודאות אפשר לקבוע שלא יגיע למהות, הוא יראה צדדים שונים. גם אנחנו לא נוכל להבטיח כניסה למהות הסופית והמוחלטת, אך נתקרב אליה ונעלה כמה מחשבות. היות ואנחנו מדברים בשפת אמת, נזכיר מה שפת אמת כתב בעניין הזה בפרשת שמיני, למרות שאנחנו עכשיו בפרשה אחרי מות מורי זקני על חטא נדב ואביהו. מורי זקני, חידוש הערים, אשר לא ציווה אותם, כתוב שם, אשר לא ציווה אותם אש זרה. ללמוד מזה קל וחומר לטובה מה האנשים קדושים כאלה, שוודאי דבר גדול עשו. אף על פי כן, על ידי שלא ציווה אותם נענשו. זה גם מצלצל לנו כמשהו שראינו בפרשה הנוכחית, לא בכל עת לבוא אל הקודש. הדברים לכאורה פשוטים, אבל אינם פשוטים כלל. בכלל, נענשו באיזה מובן. גם בזוהר אנחנו כן נמצא שהיה איזשהו שיבוש בבחינת ערבוביה בכל מעמד המשכן שם, וזה קשור לנדב ואביהו. ובכל זאת, בקרובי קדש, כתוב
קידוש, וידום אהרון בקרבתם. בקרבתם. גם שפת אמת פה מציין שהאנשים האלה היו קדושים. לא ציווה. הציווי כאן חשוב שנבין אותו בדרך של העברת הערה עליונה דרך מצווה, דהיינו דרך הרובד הנמוך יותר של הבניין הרוחני. מי שיבוא ויגיד שזה כאן נצח הוד אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, אבל להעביר את ההערה העליונה עד למלכות, ובעצם זו הקמת השכינה. ומה שלא מצווה, אלא מעשה רצוני של התעלות למעלה, אולי ככה ניתן להבין זאת, ואנחנו עוד נתייחס לזה. אז יש בכך היעדר שלמות. בואו נתחיל לפרט את העניינים. מצד אחד, יש לנו קידוש השם. בקרובה יקדש, בקרבתם, אנשים קדושים. וזה מה שגם יאמר לנו בעל שם משמואל. זו תורתו הראשונה לפרשת השבוע תרע"א, אחרי מות שני בני אהרון, מדבר אל אהרון אחיך, נראה, בכוונת נדב ואביהו הייתה שהתקשרו באהבה עזה, חשוב מאוד לזכור את זה, באהבה עזה הוא כותב, עד מאוד, אף שידעו מראש שלא יהיה ביכולתם לסבול, ותיפרד נפשם מעל גווייתם. חשבו שבזה יעוררו מלמעלה רצון ואהבת השם לעמו ישראל, למעלה מן הטעם, כמו שהם התקשרו באהבה עד למעלה מהטעם. כי אין הטעם והשכל נותן לאדם שברצונו יסכים שתיפרד נפשו מעל גווייתו. והוא רק מחמת גודל אהבה שהתגברה למעלה מכל גבול וחוק אנושי, וזה יעורר גם למעלה אהבת השם לעמו ישראל, למעלה מהטעם, רק מחמת עצם מהות ישראל, שהם בנים למקום יהיו נרצים, אף על פי שהם בלתי ראויים חס ושלום, וזה יהיה קיום נצחי, שכמים פנים אל פנים תתעורר בכל עת גם אהבת ישראל לאביהם שבשמיים למעלה מכל גדר וגבול, ושוב זו אהבה תעורר למעלה וחוזר חלילה. ובכן תתמיד השארת השכינה בישראל לעולמי עד, וחשבו זה לחינוך נכון וטוב למשכן. אך החטיאו המטרה, כי לא נכון לעורר למעלה אהבה רבה כזו, בעוד שלא נתבטלו עדיין חלקי הרע. כי אז גם החיצוניות יכולה להידבק, כי מחמת גודל האהבה והשמחה סובלים גם המתנגד, כמו כתב הרב, בכוונת המקום שיהיה ביכולת החיצונים לדבק, לנוק מהקדושה, וזו אש זרה שהקריאו והבן. אני חושב שהבנו, הבנו, ונבין עוד יותר לעומק כאשר נמשיך עכשיו לטור במחשבה הזאת. אז יש לנו מצד אחד, מדגיש את זה קידוש השם, ויש מי שרואה את זה לעומק, שמעל כל יכולת שלנו לתפוס. יש ספר של האדמו"ר מאישביץ, בית יעקב. בית יעקב הוא היה מקובל ענק,
רבי יעקב מאישביץ, והוא כותב ככה, שלעתיד יתראה, לעין, זאת אומרת, לעתיד רק יתראה לעין, ואז הוא מדבר בשבחם של בני אהרון, בלא סייג, בלא כל סייג, אבל לעתיד. כאן אמרנו לעורר אהבה עזה, אישביצר אומר, לעתיד זה יתגלה כקידוש השם, כמשהו, ספר בית יעקב, ובכל זאת, אנחנו נמצא בדברי חז"ל, ואתם כבר מצפים שאני אצטט את זה, שהיו סיבות להענשה. ותמצאו שם שני טעמים עיקריים, אחד מהם, כתוב היו שטויי יין. השני שלא היו נשואים לאישה. איך זה מתקשר לכל מה שאמרנו, תכף. אז שטויי יין כמובן הכוונה למלאי סוד או התעלות רוחנית. בשפה שלנו היינו אומרים היום שהם עסקו במדיטציה, כזאת שגרמה להם להתרומם גבוה עד כדי כך שאי אפשר היה לחזור. אגב, אפשר להשתמש במילה ייחודים במקום מדיטציה לאלה שיש להם אוזן יהודית רגישה, שעסקו בייחודים, בהתבודדות או התבוננות. ספר יצירה, נפתח ספר יצירה, פרק א', משנה ח', 10 ספירות בלימה. בלום פיך מלדבר ולבך מלהרהר, וימרץ לבך, שוב למקום שלכך נאמר, והחיות רצו ושוב, ועל דבר זה נכרת ברית. הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא בזאת יבוא אהרון. זאת יבוא אהרון. איך זה? קודם כל, בלום פיך מלדבר ולבך, וימרץ לבך, אם אתה במסגרת ההתעלות הרוחנית שלך מתרחק מכל זירת השליטה שלך, כאשר אתה מאבד את עצמך לגמרי בשחקים שמקרבים אותך לאין סוף, כתוב שוב למקום. ואז המילים שהן גם מוכרות לנו מהנביא יחזקאל, והחיות רצו ושוב. ככה גם רמח"ל מתאר את ההשגה הרוחנית של כהבזקים. כמראה בזק, זה ספר היצירה. זאת אומרת שמראה בזק, איך מראה בזק הולך? במשנה בספר היצירה ו' 10 ספירות בלימה, צפייתן כמראה בזק. מראה בזק זה הולך וחזור, רצו ושוב, ככה השגה רוחנית. אבל אם אתה מתרחק מהזירה שבשליטתך, ואתה לגמרי מאבד קשר למציאות, לגוף, אתה מגיע לאותו מצב של נדב ואביהו. במובן הזה שטויי יין, כן? זה הדימוי. זה דימוי אחד. אבל יש דימוי שני, שמדבר עליו שהם היו לכאורה בלא אישה. אין זה משנה האם גם יש בפשט הדברים קביעת עובדה או לא,
מה שחשוב לנו זה בדיוק תיאור שאנחנו מוצאים גם אצל שם משמואל, גם אצל שפת אמת. כי זו הייתה אהבה עזה, התעלות רוחנית עזה, אבל שלא הייתה מכוונת למה? להקמת השכינה, לזיווג. וכתוב הרי במפורש שהם הביאו אש זרה. ואני שאלתי את מורי ורבי הרב מרדכי שריקי, שמיד נתן לי את התשובה שפותרת הכל. אש זרה זה כמו אישה זרה בספר משלי, אבל לא רק בספר משלי, כמושג של אותה התלהבות שעשויה להיות. התלהטות הזאת, ומה היא דומה? התלהטות בייחוד, בהתבודדות, בהתעלות. למה זה דומה? הרב מוישה שפירא, זיכרונו לברכה, יש לו הקדמה לשיחות על פי האגדות של רבא בר חנה בבבא בתרא, ושם הוא מדבר על מימדים רוחניים שנדרשת שם התלהבות, והוא משתמש בביטוי שדומה להבדיל לזאת של האריות. אז כל אחד מבין לפי מידת קלקולו בדור הזה, אפשר להעמיק בזה, ואפשר לקבוע שמה שהיום נשמע בכל מיני, מי שנוסע לפעמים במונית מדי פעם או באוטובוס, הוא שומע מה שהם שומעים, והשם ישמור, זה אצלם נקרא אהבה. לא, גם לא לזה כמובן מתכוונים. באמת הרדידות ושטחיות של היום מקשה על ההיקש הזה. אבל כשמדברים גם על אישה זרה, אפשר לדבר על זה במושגים של טוב ורע, של גינוי לכל חיבור שאיננו במסגרת המצווה, ואפשר לראות בזה גם התלהטות והתלהבות שאינה באה לידי ביטוי גופני דווקא. משהו שבתרבות המערבית זכה להילה עילאית, ולאו דווקא בסגנון בכלל לא של אלה המכונים זמרים שהם כמובן סתם אנשי העולם התחתון, בני דורנו. בצרפתית זה מעין אגפה, יש ביטוי כזה. עוד יותר אתם רוצים את דנטה אליגיירי, ביאטריצ'ה, למצוא שם, או אצל פטררקה, לאורה. משהו של התעלות. אפילו שמדובר בתופעה זרה, אבל התעלות אמיתית שמעטים זוכים לה, לפחות יש אנשים שקראו על זה בספרים, אבל פה מדבר בהתלהטות פנימית עמוקה, לא במה שמדובר היום ברחוב. אהבה עזה, אפילו אישה זרה, אבל אהבה עזה. אהבה ולא מה שהיום הולך בשוק. אני מקווה שכולם מבינים אותי. התלהטות אדירה. מה היה החיסרון שלא הייתה מביאה אותם לזיווג וחיבור עם בת זוג. בת זוג זה שכינה כנסת ישראל, יש התעלות, אבל שאין בה את המימד של זריעה רוחנית. כהן צריך
לא רק להתעלות, גם להעביר ברכה. אז אמר על זה איש בצר רבי, לא סתם אמר על זה שלעתיד יתראה לעין. למה הוא התכוון? אז ייתכן להגיד על זה, ייתכן. אפשר לחשוב, אפשר להעמיק. שכל העניין הזה של התעלות רוחנית עצומה שכן פקדה, ואני לא רוצה להביא עכשיו דוגמאות משלנו, בכוונה אני נזהר בזה, אפילו שכל אחד בנקל יבין למה אני מתכוון מתוך החומש או מתוך עוד גמרות שונות, בוודאי. דווקא אנחנו נתרחק מזה כדי לא לחייב את עצמנו באיזושהי קביעה. אבל אפשר לומר שכל המימד הזה של חיבור בין גבר לאישה, בימינו הוא נמצא במצב של קטנות. זאת אומרת, יש דברים מותר ואסור, ויש כמובן דברים בסיסיים של יחסים הדדיים חיוביים. הכל טוב, הכל טוב. אבל כל מי שעבר את ההכשרה הזאת דרך עולם התורה, עולם הישועות, יודע שזה שייך לקטנות דקטנות. דהיינו, מה לא לעשות, לא להגיע למצבי טומאה, לא להגיע לכעס גם כן, לא להגיע להתקוטטות. הכל ברור, אבל זה הכל ברמה היא לא מתקרבת למשהו בין דנטה לביאטריצ'ו, בין מי שמכירו לאלכסנדר בלוק, השירה שלו בנושאים האלה, והוא מדובר בדברים גבוהים ללא כל ספק, כן? לפחות ניסיון. והדברים האלה שאין להם בסביבתנו אחיזה במציאות כל כך. אפילו שמדובר במשהו טהור וטוב ונאמנות וידידות הדדית, לא נזלזל חלילה חלילה, אבל לא זה, לא הזוהר הזה של דנטה, למשל הספר שלו, חיים חדשים, אינציפית ויטה נובה, ויטה נובה. ואולי לא הגיע הזמן, אולי זה פרי שלא בשל, אולי זה משהו מעין הרמיזה בין דוד לבת שבע, אולי הרמיזה לכך שהמעיינות האלה יתגלו במלואם לעתיד, אז העין תראה. שזה משהו יותר משיחי, כאשר על דבר הזה נכרת הברית, לא סתם הבאנו את הדברים האלה מספר היצירה. נכון, כריתת הברית של התמעטות, אבל תהיה בהחלט התעוררות רוחנית שגם כן יהיה בה המימד הזה של ייחוד עם הצד הנוקבי, במובן חיובי ביותר, כאשר הוא יהיה כבר לא אש זרה, אלא אש טובה. אמרנו את זה במלוא הזהירות, בלי ניסיון כלשהו לקביעה סופית שכך צריך לראות את זה, אבל כן הסברנו אליבא דאמת ובשפת אמת, מעשה נדב ואביהו בהיבטיו העמוקים יותר. וניסינו לשאול שאלה האם לא נכון יהיה לחשוב שזה הכיוון למחשבה, שלעתיד אנחנו נראה את גדלות נדב ואביהו במלוא זוהרה. אולי ככה יש להבין. ולפחות מותר לנו לחפש במרומי קדושה.
תודה רבה.